העצמית הזאת לא עוזרת. היא לא אפקטיבית, היא לא עוזרת. אני חושב שלרובנו או כולנו יש איזושהי מידה של הוקרת העצמית. אנחנו רוצים להפחית אותה בצורכנו, כבר עשינו את הדרך הזאת בצורה נכבדת, חלקנו אנחנו עדיין צריכים לעשות הרבה מאוד עבודה. אנחנו על ספקטרום אישי שונה, וכל אחד מאחד מאיתנו יכול להעריך איך את אמת המידה שעולה באמצעות תהליך המדיטציה לכמה אנחנו מוכנים לעשות את התהליך הזה. עכשיו, במובן מסוים גם אנחנו מתרגלים, אנחנו מרגילים את התודעה למדיטציה שלך, לתת ולקחת על עצמנו, אבל המדיטציה הזאת, לפחות אצלי, בשלבים ההתחלתיים היא עדיין מאוד טכנית. במובן הזה שיש דגש על הדמיה, ודגש על המחשבות שאני צריך לחשוב עליהן, והמעניינים שאני צריך לומר בצורה מנטלית, אבל הכוונה עצמה עדיין לא נמצאת בצורה טיפית בתוך התהליך המדיטציה. זה גם תהליך שנבנה, גם על זה אני נמנע מלבקר את עצמי. כדי לעשות את זה בצורה אפקטיבית, בצורה כנה, זה דורש הרבה מאוד שנים. אז אם אני אסתכל על הפורמט של נמקה מדבר על נתינה ולקיחה, או מאחר והוא מבסס את ההסבר הזה על שבע נקודות של אימון התודעה, וההוראה הראשונה אומרת, תרגל, בחלק הזה אומר, תרגל נתינה ולקיחה, התחל בנתינה. אז נמקפל קודם כל דיבר לפני כן על טיפוח פגישה שאין במשוא פנים, זה הבסיס. ואז אומר, כשאנחנו נותנים את גופנו, אנחנו יכולים לתת אותו, לחשוב על הנתינה הזאת באופן הבא. אנחנו נותנים אותו לאלו שאינם מתרגלים את הדרך הרוחנית, כמו אלה השרויים במצבי קיום קשים. עכשיו, כשאנחנו מתרגלים לתת ולקחת טונגן, אם אנחנו מתרגלים את כל מה שנמקפל מתאר פה, זה דורש סשן ארוך של מדיטציה. אם יש לנו את הזמן להשקיע במדיטציה בריטריט הזה, זה מצוין. אם יש לנו כמה דקות ביום שבה אנחנו רוצים לאמן את התודעה במשהו, אז אפשר לבחור דברים מסוימים מתוך המדיטציה שנמקפל ולהתמקד בהם. כמובן שאם אנחנו רוצים מדיטציה שתהיה מדיטציה אפקטיבית, מתודית, של תודעת הערה שתוביל בעתיד לבודיצ'יטה ספונטנית, אנחנו רוצים לכלול את הכל, אבל החיים הם אחרים לפעמים. לפעמים יש לנו 5 דקות, לפעמים יש לנו 10 דקות, לפעמים אנחנו, כמו שאמרנו, המצב כרגע הוא מצב נפשי קשה אצל הרבה מאוד מאיתנו, אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, נשאיר את זה בצד, כל הדברים האחרים, נעשה מה שאנחנו יכולים לעשות כרגע. אז אומר, אנחנו נותנים לאלה שאינם מתרגלים את הדרך הרוחנית, כמו להשויים במצבי קיום קשים. במסורת הבודיסטית, אנחנו מדברים על מצבי קיום של גיהנום ושל קרטות ושל... חיות. מה? זה נקרא באנגלית Hungry Ghosts. כן. ולחלקנו יש אמונה בקיומם של המצבים האלה, לחלקנו אולי פחות אמונה, פחות מבינים מה המצבים האלה, זה גם בסדר, אם כרגע אין לנו, לא נוח לנו לחשוב, לא נוח לנו, לא אותנטי עבורנו לחשוב על המצבים האלה, נשאיר אותם לרגע בצד, ואפשר עדיין לתרגל את המדיטציה הזאת עם דברים אחרים. אנחנו יכולים לחשוב על חיות, בני אדם וכולי, אז אלה בתור אלה שאינם מתרגלים את הדרך הרוחנית. אבל מעבר לזה, גם אנחנו יכולים לחשוב על אלה ש... לדוגמה, אלה שנמצאים סביבנו במסגרת המשפחתית, במסגרת החברים, במסגרת הארצית, המדינית וכולי, אלה שלא חולקים את אותם אמונות כמו שלנו, את אותן גישות כמו שלנו, גם עבורם אנחנו יכולים לפתוח את הלב, לדמות שאנחנו פותחים את הלב, ואנחנו נותנים להם מה שניתן, מה שצריך, כדי שהם יוכלו לפתח את מידות החסד, את התודעות החיוביות באופן שמועיל עבורם. ואז הוא אומר, מעבר לזה, אנחנו נותנים, במיוחד, אנחנו נותנים במיוחד לאלה שפוגעים בנו. וכאן המקפל אומר,
אני אקרא את זה, לדמות שאנחנו הופכים לתנאים אופטימליים עבור חורשי רעה, ואלו שפוגעים בנו, ולאחר מכן לדמות אותם מולנו. להזכיר לעצמנו שהם היו אימותינו בעבר ושאנחנו חייבים להם חוב קרמטי. הם מקבלים את מה שהנחנו להם, חווים סיפוק והופכים לחורשי רעה ואלה שפוגעו בנו למתרגלי דרמה. זה הדמיה. ולא לא הופכים להיות מיסיונרים, הכוונה שלנו היא לא להפוך חרדלים לבודיסטים. לא הכוונה, אלא הכוונה היא לדמות שאם יש מישהו שאנחנו לא מסכימים איתו או איתה, גישה שאנחנו מאמינים לדוגמה שהיא גישה שפוגעת באנשים מסוימים וכולי, אנחנו יכולים לדמות בעיני רוחנו, שאנחנו נותנים להם בצורה כנה את כל הדברים שקורים ללבנו. עם מחשבה שלמרות שעכשיו אני לא מסכים איתו או איתה, בהווה, ואפילו בעבר הם היו מישהו שתרם לי רבות. גם אני לא זוכר מתי שהם היו אמא שלי במעגל החיים הסמסרי. הם חיבקו אותי, הם תמכו בי, הם הכילו אותי, הנבישו אותי וכולי. גם אם כרגע הם נראים לי איומים, היה לי פעם קשרים אבותים איתם, גם אם אני לא זוכר אותם, ולכן יש לי חוב קרמטי עצום לגמול על הטוב לב שהם נתנו לי פעם. זה דורש איזושהי אמונה בקרמה, זה לא איזושהי אמונה עזה בקרמה, אבל את האמונה בקרמה אי אפשר להכריח, צריך לחשוב על קרמה לאורך הרבה מאוד זמן. לנסות ללמוד ככל שניתן את האופן שבו קרמה עובדת, ואז לנסות לחשוב שוב ושוב ושוב על קרמה לאורך, אני חושב, הרבה מאוד שנים, עד שהמחשבה על העבודה הקרמטית הופכת להיות חלק מהפריזמה שבו אנחנו מסתכלים על המציאות של אותה אנחנו חווים. אז אנחנו חושבים שאנחנו מנסים לחשוב על כך שהם היו אמותינו בעבר, אמותינו, אבותינו, אחים, אחיות, אוהבים, מאהבים, ילדים, חברים טובים וכולי. ואנחנו מדמים שאנחנו נותנים להם את כל מה שטוב עבורנו. את כל הדברים שגורמים לנו הנאה, את הגוף שלנו, את כל הקרמה החיובית שלנו, שורשי החיוביות. ואנחנו מדמים שהם חווים סיפוק. מוצאים את מה שהם מחפשים בו, חווים סיפוק, זאת אומרת, מוצאים את האושר שאותו הם מחפשים, ובמקום חורשי רעה או אנשים שפוגעים באחרים, הם הופכים להיות כאלה שטוב הזולת הוא מה שנמצא מול פניהם, מולם, ואפשר לחשוב שהם הופכים להיות מתרגלי דם. שוב, אני אומר, המטרה שלנו היא לא להמיר את דתם, זו לא המוטיבציה, אנחנו לא רוצים להיות מסינרים, אבל במסגרת ההדמיה אנחנו יכולים לחשוב שהם הולכים להיות מתרגלי דרמה במובן הזה שמה שהם רוצים לעשות זה להשתחרר מסמסרה ולהפוך להיות בודה כדי להיות יותר להיות עבור אחרים. כרגע, בסיטואציה הספציפית שלהם, יכול להיות שיש להם דרכים אחרות שהם מאמינים בהם, הם עובדים עבורם, יש להם בדרכים האלה, יש אפשרויות לפתוח את הלב לפתח מניבות ואהבה וכולי, הדברים האלה עדיין קיימים. אנחנו רוצים לתת להם את כל מה שטוב עבורנו כדי שימצאו את התנאים האופטימליים להפוך ממזיקים לטובים ומטיבים. אז זה דגש במיוחד לאלו שפוגעים בנו. מעבר לזה, נעם קפל גם מדבר על אלו שמתרגלים את הדרך הרוחנית, אלה שהם חברי דרמה עבורנו, אפשר לומר. אנחנו יכולים לחשוב על הבשורות הבודיסטיות השונות, נתינה למתרגלי ההיניאנה, נתינה למתרגלי המהיאנה, נתינה של התנאים האופטימליים והתרגול האישי שלהם, מורים, אמצעים וכולי, וגם נתינה למורי הרוח שלנו. נתינה למורי הרוח שלנו צריכה להתבצע, אני חושב, עם מחשבה שאנחנו נותנים לא כי הם צריכים והם מסכנים חסר להם משהו שלנו יש, אלא במחשבה שאם נפתח את הלב וניתן את כל הדברים היקרים עבורנו, גם נקבל את האפשר לומר את ההשראה, את הרוחות שלהם, להמשיך בעצמנו את הדרך הרוחני. כשאני חושב על זה לפחות לגבי אנשים שקרובים לליבי, אני יכול לתת, יש לי בני משפחה שאני אוהב ומכיר, או חברים קרובים שאני אוהב ומכיר, היכולת שלי להיות להם לתועלת היא אפשר לומר קלויה בכמה אני אוהב אותם, כמה אני קשור להם. אני יכול לעזור, אני חושב שזה עובד אצל כולם, אני יכול לתת משהו לחבר שהוא לא קרוב,
להרבה יותר מזה לחבר שהוא קרוב, ואולי הרבה יותר מזה להפיע ולאחותי, כי התודעה שלי יש פעם לסוף אני מסוים, גדול. אבל אני רוצה לאמן את עצמי ולחשוב שאני נותן הרבה גם לאלה שלא קרובים לליבי, אפילו לאלה שפוגעים בי, לנסות ולדמות שהלב מתרחב שאני מצליח לתת להם, כדי לנסות לאזן את הגישה הזאת של לתת יותר לאלה שקרובים לליבי. אבל מעבר לזה, גם כשאני חושב על, אני חושב על חלק מהמורים שלי, לפעמים יש לי מחשבות שבעקבות יחסי הקרבה, שאם הייתי יכול לתת להם משהו שיהיה להם לתועלת, כדי שהם יהיו לתועלת עבור האחרים, הייתי עושה את זה בחפץ לב. לא כי הם צריכים את זה, כי הם זקוקים לזה, כי הם מסכנים, אלא זה משהו שהייתי עושה כהכרת תודה. כן. אני שואלת את עצמי, למה לתרגל את זה ולא לתרגל חוכמה? כי כל מה שאני אתן, כך או אחרת, בתרגול פייק או לא פייק, תמיד זה יהיה נגוע, כי זה יהיה נגוע באגו, בהוקרת עצמי, בכל דבר. למה להשקיע בתרגול הזה? נשמע לא טוב קצת השאלה, אבל אני מנסה להבין. ולא בהתקדמות, בדרך של הבנת המציאות, שאז כבר כל זה נובע ממני, מזה. אז עירית שואלת, למה להשקיע במדיטציה כזאת שבה אנחנו לדוגמה מודדים נתינה למורה הרוח, ולא להשקיע במדיטציה של חוכמה? מורה הרוח הוא סובל כזה או אחר. הוא סובל כזה, כן. ולא להשקיע במדיטציה על חוכמה. שהרי חוכמה היא זאת שמובילה אותנו מחוץ למעגל הסמסרי וגם נותנת לנו את האפשרות להפוך להיות בודה עם תועלת, עם יכולת לתת תועלת לאחרים, אמיתית להיות לתועלת לאחרים. כשאני מסתכל על זה אני חושב שזה לא או זה או זה, אני חושב שזה צריך להיות גם זה וגם זה. כשמדברים על מנחות באופן כללי, כשאנחנו מעניקים מנחות למורים לדוגמה, בדרך כלל אנחנו מסמכים על מורי רוח, ואני לא מדבר כרגע על עצמי, כשאני מדבר על מורי רוח אמיתיים. נאמר שכשאנחנו, הדרך הטובה ביותר להסתמך על מורי רוח זה לתרגל באופן שבו הם מלמדים אותנו. אז אנחנו יכולים לתת מנחה שתהיה מנחה, לתת מתנה, להעניק איזושהי מנחה שיש לה איזשהו ערך מוניטרי מסוים, אבל מנחה שהיא הרבה יותר טובה, והעניין שהיא הרבה יותר טובה היא לתרגל באופן שבו הם מנחים אותנו. שהרי אם נחשוב, אם נעשה את התרגול המנטלי הזה, נדמה בעיני רוחנו את הבודה, ומה אמור לשמח את תודעתו של הבודה, אם אני אתן לו לבודה מיליון דולר, או מדיטציה על ריקות, או מדיטציה על לתת ולקחת, מה שאמור לשמח את הבודה זה המדיטציה שלי, לא מה שאני נותן לו או לה. גם המיליון דולר שאנחנו ניתן, גם אז אנחנו תוך כדי זה מתרגלים את הריקות של הנותן המקבל והמנחה, זאת אומרת אנחנו הולכים לאותו מקום. אז כשאני אומר לתרגל גם וגם, אני אומר שאנחנו צריכים לתרגל באופן כללי, כי כל תרגול אמור להיות מה שמשמח את התודעה של הבודה, של המורה וכו'. אבל מעבר לזה גם בתרגולים שלנו אנחנו מתרגלים גם חוכמה וגם את הצד של השיטה. מה שיוביל אותנו לחופש מסמסרה, מה שיוביל אותנו למצב הבודה, זה בעיקר החוכמה. אבל מה שמנווט את מה שתומך בחוכמה, מה שמנווט אותה לעבר מצב החירות או הבודה, זה הצד של השיטה. מי שמתרגל רק את חוכמת הריקות לדוגמה, אבל בלי הצד של השיטה, בלי הנחישות להיחלץ מסמסרה, בלי החמלה, בלי הבודיצ'יטה, לא יהיה לו אולי מצבור פוטנציאל הזכות שדרוש כדי להגיע לשם. בעצם מה שנותן את העוצמה, מה שנותן את הדחיפה, מה שנותן את העומק, זה תרגולים כאלה. אז אנחנו צריכים גם לתרגל את זה, אבל לתרגל רק את זה ולא את החוכמה, זה יתרום לגורמים טובים בתוך התהליך הסמסרי, זה יגרום לחמלה, זה יביא לחמלה, והחמלה היא כמובן
מצב חיובי מעולה, אבל חמלה שנטולת חוכמה עדיין תשמור אותנו בתהליך הסמסרי. צריך גם את זה וגם את זה. עכשיו, מאחר והזכרת את הריקוד של הנותן, המקבל, המתנה, באותו אופן גם אפשר לכלול את הריקוד הזאת בתוך המדיטציה הזאת של לתת ולקחת. ומעבר לזה, כשאנחנו חושבים על נתינה למורה הרוח באופן יותר ספציפי, למרות שזה לא הנתינה הספציפית שהתייחס אליה, אפשר גם לחשוב על כך שאני נותן את ההתפתחות הרוחנית שלי ואת כל הפירות של ההתפתחות הרוחנית שלי כמנחה למורה או מורת הרוח. אז נרקפל אומר, אנחנו נותנים לאלה שהם לא מתרגלים את הדרך, במיוחד לאלה שפוגעים בנו, לאלה שמתרגלים את הדרך הרוחנית, ואנחנו גם יכולים לדמות שאנחנו נותנים לסביבה שבה אנחנו חיים, או שבה חיים אחרים, לדמות שבנתינת גופנו כל הפגמים, החסרונות, הצרות וכו', שהם לתנאים אופטימליים עבור אלה שגרים, שוהים, חיים בסביבה שבה אנחנו חיים. אז אנחנו נותנים כאן, קודם כל, אנחנו נותנים את גופנו. נרקפל אומר שבאותו אופן אנחנו יכולים לתת את החפצים שלנו, את ההנאות שלנו, לזולת, וגם נתינה של כל שורשי הדברים הנתונים. זה תרגול של נתינה. תרגול של לקיחה אומר שאנחנו, סליחה, ולפני שאני אעבור ללקיחה, נרקפל גם בתרגול שלו אומר, בטקסט שלו אומר ש... אנחנו צריכים לדמות שזה נותן להם את כל הדברים שדרושים להם, כל הדברים שהם רוצים בהם, ובעקבות זה הם הופכים למתרגלי רוח. בעקבות זה הם רוצים את כל התנאים האופטימליים לתרגל את, לאמן את התודעה. זה אומר שגם, במובן מסוים הוא לא אומר את זה בצורה כזאת, אבל הוא אומר, אנחנו גם חושבים על, זה בצורה, בצורה מושכלת. אנחנו לא נותנים לאחרים כל מה שהם רוצים, שיכול לפגוע באחרים. אנחנו לא נותנים לדייגים חכות, אנחנו לא נותנים לשוחטים סכינים, אנחנו לא נותנים ללוחמי הגריל הרובים, אנחנו נותנים להם את כל הדברים שהם רוצים, שאמורים להביא לאושר והנאה, שיאפשרו להם לפתח את התודעה. אנחנו לא נותנים סמים למי שרוצה סמים, אנחנו לא נותנים אלכוהול למי שרוצה אלכוהול. אנחנו נותנים את הדברים שלפחות, כמובן שזה הדמיה, זה בתודעה, אנחנו חושבים, אנחנו נותנים להם את כל הדברים שאמורים לתת השראה לפעולות חיוביות, לתודעות חיוביות, לפגישה עם מורי רוח, לתרגול דרמה שיוביל אותם בעתיד לשחרור במצב הבודה שלהם. אז זה לגבי נתינה. עכשיו, כשאנחנו נותנים את הגוף, דרך אגב, אנחנו מדמים, יכולים לדמות שאין לנו רק גוף אחד, אלא יש לנו אין ספור גופים. אנחנו, מה שנקרא, כן, אנחנו נותנים גופות, חוטפים גופות ונותנים גופים. נותנים גופות וגופנים, גופנים, גופנים. בכל מקרה, אפשר לדמות שאנחנו הופכים את הגוף שלנו לאין ספור גופים, וכל גוף הופך להיות כל מה שהחברים צריכים. אוכל ומלבוש. טקסטים, סליחה? אוכל ומלבוש וטקסטים ודברים שדרושים כדי לפתח את התודעה. אנחנו גם מדמים באותו אופן שכאשר אנחנו נותנים את החפצים שלנו, את הנאות שלנו, את כל הדברים שגורמים לנו עושר, גם אותם הם הופכים לדברים שאחרים צריכים בטווח הקצר. מי שרעב, אנחנו נותנים לו אוכל, מי שצמא, אנחנו נותנים לו שתייה. מי שרוצה מורים, אנחנו מדמים שכל הדברים האלה, כל הדברים שאנחנו נותנים, הופכים למורי רוח, הופכים לתנאים שתומכים לפגישה במורי רוח. אותו דבר לגבי נתינה של שורשי הדברים הנתיבים, וכשאנחנו לוקחים על עצמנו, אנחנו לוקחים על עצמנו, וזה תרגול ישיר של חמלה, אנחנו לוקחים על עצמנו את סבל מיצורים חיים, אנחנו לוקחים על עצמנו לא רק את הסבל, אלא גם את גורמי הסבל. וכאן אנחנו מתחילים עם עצמנו, כמו שאתם הזכרתם. אנחנו מתחילים עם עצמנו, זה אומר שלדוגמה, אנחנו חושבים על הסבל העתידי שאנחנו יכולים, שאנחנו נחווה בעתיד. אנחנו יכולים לחשוב שאנחנו לוקחים אותו עכשיו על עצמנו, נותנים אותו אל תוך, מאכילים אותו אל תוך
הוקרת העצמי שכרגע שולטת בכל ההוויה שלנו, בתודעה שלנו, ועל ידי כך אנחנו משחררים את האני העתידי מהוקרת העצמי, מכבלי קרמה, מכבלי הבערות. שהרי מה שכרגע מגביל אותי לזה, מה שמגביל אותי בהתפתחות רוחנית זה הוקרת העצמי. אם אני אחשוב על שחרור האני העתידי מהוקרת העצמי, האני העתידי יוכל להתפתח בצורה הרבה יותר נרחבת, הרבה יותר מהירה. אז אני יכול לחשוב שאני כרגע לוקח כל הדברים הרעים שיקרו לי בעתיד, ואני משתמש בהם כדי להרוס את ה... לא רק את ההוקרת העצמי, אלא גם האמונה שאני מקיים בצורה אינרנטית. נותן אותם לעצמי, אני מתחיל בעצמי. ואז אני גם יכול להתחיל לקחת את הסבל וגורמי הסבל של אחרים, למרות שאני לוקח אותם על עצמי. לאלה מאיתנו שטובים בהדמיות, נאמר שאפשר לדמות את זה בתור אשן, שחור, מי ביוב, נחשול של נוזל שהוא לא, לא נעים, לקחת את זה על עצמנו, ולדמות שזה לגמרי מפוגגת הגישה של הוקרת העצמי. עכשיו, כשאני חושב על ההדמיה הזאת והרציונל מאחורי לדמות שזה מפוגגת הוקרת העצמי, וזה מתקשר למה שאמר, מה שאורה אמרה. כרגע קשה לי לעשות את זה, ואני מוצא שגם קשה לי לעשות את זה, כי המחשבה שאני אסבול אולי אפילו יותר מאחרים, היא קשה מנסוע. אז במובן הזה, שאם אני נותן את זה לתוך, אם אני מאכיל את הוקרת העצמי, לא את אותי, אלא אני נותן את זה להוקרת העצמי שלי, להגישה האנוכית שלי שלא מסוגלת לסבול את זה, אני כאילו שאני מכריח את הגישה האגואיסטית הזאת לקבל מה שהיא לא רוצה, ולדמות שזה מפחית את ההוקרת העצמי, לנסות לדמות שזה מרחיב את הלב. עכשיו, זה לא קורה בבת אחת. זה נשמע קשה, אני חושב שזה קשה לי, גם לפעמים אני מרגיש חנוק או שהלב מתכווץ, אבל אני חושב שהכוונה בזה היא לחשוב שיש דברים שאני לא רוצה לקבל כנראים לאיומים, אבל אם אני חושב שאני לוקח אותם על עצמי כי זה משחרר אחרים מהסבל, ובעצם מה שמקבל אותם הוא הוקרת העצמי, לא אני אלא הוקרת העצמי שלי, היא זאת שמונעת ממני לקחת את הסבל מאחרים, זה לא שאני מקבל את הסבל, אלא הוקרת העצמי שלי מקבל את הסבל, זה עוזר לי לפחות לחשוב על זה ככה. המדיטציה זאת מדיטציה שבה אנחנו מדמים את זה. זה לא קורה כרגע באופן אקטיבי, אלא אנחנו מאמנים את הלב, את התודעה, בפיתוח הרצון, היכולת, הכוונה, שאם זה אכן היה אפשרי בעתיד, הייתי עושה את זה. אם לדוגמה הייתי יכול לתת חלק מהכבד שלי לבני משפחה, למורה שלי, אם היה צריך, מקווה שהוא לא יצטרך, אבל אם היה צריך, הייתי עושה את זה בחפץ לב. אם הייתי מדמה בעיני רוחי לתת את זה לאויב הכי גדול שלי, לא הייתי עושה את זה בחפץ לב. אם אני אאמן את עצמי, סליחה? אבל היית עושה? לא יודע, האמת שזה... כן, זה מין תרגול היפותטי. בוא נגיד שכדי להיות בודהיסט טוב, הייתי אומר שהייתי עושה את זה, באופן אקטיבי, אין לי מושג. אבל יש תמיד אנשים ברשימה, יש עכשיו רשימה של אנשים שצריכים כליה, בישראל בטוח רשימה, ויש כאן בחדר המחשבה שפשוט ללכת ולתן כליה אם אפשר, ובלי שביקשו ממך, זה משהו, זה בלתי נתפס. וכן, יש דוגמאות לזה, עכשיו בשנה, שנתיים האחרונות. למרות ש... לא, אפשר לדון בכוונה, רק ליהודים, או רק לזה, רק לזה, אפשר לדון בזה, אבל לתת כליה לאחרים, מדהים. מצד שני, אם הייתי יודעת שאני הולכת למות מחר, הייתי עושה את זה. אבל בכל מקרה, עכשיו אני חושב שאם אני אאמן את עצמי עכשיו בצורה מנטלית, לפחות לפתח את הכוונה לתת, גם אם אני לא נתן באופן פיזי, אם אני אתחיל עכשיו לאמן את עצמי בכוונה לתת, כשהגיע הזמן והעת,
תהיה לי אפשרות טובה יותר לבחון את המצב ולראות אם אני יכול לתת. אם אני אף פעם לא אאמין את עצמי ברצון לתת, בגישה לתת, בכוונה לתת, כנראה שכשאני אגיע למצב שבו אני אדרש לתת, יהיה לי הרבה יותר קל. אז אפשר כבר להתחיל את העבודה עכשיו, כשאני אגיע למצב הזה, שאני כן אצטרך לתת, יהיה לי קל לעשות את זה עם לב פתוח. אז לא נתן לנו הרבה זמן, ואני רוצה לעשות מדיטציה הזה ביחד, אבל אנחנו יושבים פה כבר שעה וחצי, ויכול להיות ש... משהו אני אכנס למדיטציה, אתם תרצו לחנוק אותי. אז בואו ניקח 5 דקות הפסקה, שיהיה 5 דקות. מי שרוצה ללכת לשירותים, אפשר ללכת לשירותים, מי שרוצה ללכת לקפה, שישתה קפה. ויש פה עוד 5 דקות, ונעשה מדיטציה. אוקיי, מי שרוצה לנסוע לארומה, אנא תמתינו. לא להסתכל. יש משהו בהתחלפות, שאילו, להתגלגל את זה עוד ועוד הלאה. מדיטציה זאת מדיטציה דרסטית. דרסטית, עצמית.
ממש.